צריך לזכור שמצוות שמחת פורים היא לשמח את מי שאין לו. לשלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים, לשמח בעיקר את האנשים שאין להם. השנה, שנת קורונה, יש הרבה אנשים שאין להם. אנשים לפעמים במשבר כלכלי. עיקר המצווה לשלוח מנות זה למי שאין לו, לא לחבר שלך. למי שאין לו. מתנות לאביונים זה למי שאין לו. ואם ישנם אנשים שיש להם כסף, אף אחד לא בא לבקר אותם, זה מצווה מיוחדת. אז יש, באיגוד רבני קהילות, עשו פרויקט מיוחד, אספו מכל הארץ שמות של זקנים בודדים, והם מנסים להגיע לכמה שיותר אנשים. אז מי שרוצה שיפנה אליהם, הם יעזרו לו למצוא את האנשים שבסביבתו, או שהם ישלחו את זה בעצמם.